צהריים טובים. אנחנו בעצם מהבוקר עוסקים בצרכן החדש או הלקוח הישן, והשאלה היא בעצם האם יש צרכן חדש בכלל. אנחנו אוהבים להגיד שהמחאה שהייתה לאחרונה היא תוצאה מהישראלי החדש, ואם יש צרכן חדש, איך אנחנו עלינו על זה רק עכשיו? היינו פה כולנו שנה שעברה ואף אחד לא דיבר על זה. אז בואו ננסה להבין, כולנו דיברנו על המאפיינים, בואו ננסה להבין איך זה נוצר בכלל, כדי שלא נצטרך לעמוד בו בשנה הבאה ולדבר על הצרכן חדש חדש. וכשאנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, אנחנו רואים שמחאות היו תמיד, בין אם זה מחאות צרכניות, בין אם זה מחאות חברתיות, ולמעשה מהמהפכה הצרפתית, ואל תתפסו אותי, יכול להיות שגם לפני, אנחנו רואים לאורך כל הדרך מחאות. ולנו בישראל ב-2011 מחאת האוהלים, כאשר במחאת האוהלים אנחנו רואים תופעה מאוד מאוד יפה. אנחנו רואים את אני כצרכן, אנחנו רואים סולידריות מאוד גדולה בין הצרכנים, אבל אנחנו רואים גם את אני כעובד. ובעצם יש פה שני צירים חדשים שלא דיברנו עליהם, שבעצם מתנקזים ביחד, ומי שמסתכל טיפה לעומק רואה את הקשר ביניהם. ובעצם כשאנחנו חוזרים לאחור ורואים את המחאות, אנחנו מבינים שבכל פעם ששכחנו מי בעל הבית האמיתי, יש לנו מחאה. וזה לא משנה שאנחנו אומרים מי בעל הבית האמיתי, אם זה המדינה, אם זה החברות ואם זה המעסיקים. וכאשר אנחנו שוכחים, פורצת לנו מחאה. מחאה אותנטית שבאה מהרגש, שבאה ואומרת שכחו את הצרכים שלי ואני עכשיו מוחה. ועד עכשיו אין שום דבר חדש. מחאות היו ותמיד יהיו, ובכל זאת אנחנו שואלים את השאלה, מה קרה? מה יצר את ההבדל? ומה שיצר את ההבדל, כבר דיברו על זה לפני כן, זה הטכנולוגיה. והטכנולוגיה יצרה את זה בשני צירים. ציר אחד יצרה את העוצמה, את הגודל, את היכולת שלנו להתאגד בצורה מהירה, כאן ועכשיו, ואנחנו תוך יום-יומיים יכולים להקים מספר מחאות במספר מקומות, במספר מדינות. אבל יש עוד פן. אנחנו לא השתננו מבחינה פסיכולוגית מלפני 100 שנה להיום. פשוט היום יש לנו את הנגישות למידע. אנחנו יודעים לבדוק, אנחנו יודעים להסתכל. אי אפשר למכור לנו סיפורים. אנחנו כחברות לא יכולים למכור סיפורים. ובעצם האזרח הקטן הופך להיות אזרח גדול. הוא מבין את העוצמה שלו, הוא מבין את הכוח שיש בידיו, והוא מבין שהוא יכול לפעול. וכפי שאמרנו, הוא מחפש, בודק, משווה, מתאגד, מפגין סולידריות, משתמש בטכנולוגיה, מבין את כוחו, ומעל הכל הוא דורש שקיפות, הוא דורש אמינות, הוא דורש אותנטיות. ותשימו לב, הוא נכנס גם למקומות שבחיים הוא לא היה שם. הוא פתאום בודק מה קורה בחשבון הבנק שלו, כמה ריביות הוא משלם, הוא פתאום בודק מה עושים עם כספי הפנסיה שלו. הרי זה דברים שלעולם לא היינו שם, והיום בגלל הנגישות למידע, בגלל הכוח שלנו, אנחנו יכולים להיכנס לשם, לבדוק, לראות ולהעיר. והוא גם אומר עוד דבר, cut the bullshit. אל תמכרו לי סיפורים. אל תבואו אליהם סיסמאות שאין אחריהם כיסוי. ובעצם השאלה היא איך אנחנו מונעים את זה? מה אנחנו צריכים לעשות כדי למנוע את זה וכדי שלא נהיה פה בשנה הבאה שוב ונדבר על הצרכן חדש חדש? והתשובה היא back to basic. ואני בטוח שמישהו עכשיו אומר בראש, cut the bullshit. אז בואו נסביר למה אנחנו מתכוונים. כשאנחנו אומרים cut the bullshit, אומרים אותנטיות שיווקית, אנחנו מתכוונים לזה שאנחנו צריכים לחזור אחורנית למושגים הבסיסיים, והכי חשוב, ובטח מישהו שואל את עצמו, אומר, רגע, איך הולך אותנטיות עם שיווק? אז יזכרו מה אמר יוני לפני כן, הוא דיבר על זה שהשיווק זה לא רק פרסום, השיווק זה כל המכלול. וכשאנחנו מדברים על כל המכלול ועל המוצר, אנחנו מדברים על אותנטיות שיווקית. ובעצם כדי להגיע לאותנטיות שיווקית, מה זה בעצם אותנטיות שיווקית? זה אמון, דיאלוג, העצמה, כאשר גם עכשיו, אני בטוח, אני לא מחדש כלום. כולכם מכירים את המושגים האלה. מה בכל זאת קרה? מה שקרה זה שיצרנו פער בין התקשורת השיווקית, בין האמירה לבין המוצר. אנחנו לא יכולים לבוא ולדבר על משפחה אחת, ומהצד השני להראות במקרה הטוב משפחה חורגת. כאשר נוצר הפער הזה, אנחנו כצרכנים מרגישים פריירים. ואת זה אף אחד לא אוהב להרגיש. אנחנו מוכנים לשלם על שירות טוב שאנחנו מקבלים. אנחנו לא מוכנים להיות פריירים. כשאנחנו מדברים על אמון,
אנחנו מדברים על אומץ ארגוני, לפתוח את הכל בפני הלקוח, גם אם זה לא נוח לנו, גם אם זה יוצר לנו הוצאות כספיות. ושאנחנו מדברים על דיאלוג, אנחנו מדברים על דיאלוג דו-כיווני. לא רק שאני מקשיב, אלא אני מצליח לייצר דיאלוג, שאני מקשיב, אני יכול לשנות התנהגות בהתאם לצרכים ולרצונות של הלקוח. ושאנחנו מדברים על העצמה, אנחנו מדברים על בעצם ליצור מידע בפוש. להעביר ללקוח את המידע שהוא צריך, את כל מה שהוא צריך, ולא מה שאנחנו רק חושבים שהוא צריך. ובטוח שיש פה כמה שחושבים, אומרים, זה נחמד, זה יפה, אבל בארגון שלי זה לא יעבוד. יש לנו לקוחות, יש לנו בעלים, יש רגולציה, יש מתחרים, יש, אצלנו זה הרבה יותר מסובך, אבל בסך הכל זה פשוט. צריך לקבל רק החלטה. ובכללית, לקחנו את האותנטיות השיווקית והפכנו אותה לתוכנית עבודה. כאשר המטרה היא, מעבר להיות בעבור הלקוח, בכל מקום, בכל ערוץ, עם כל הסיסמאות שאנחנו מכירים, עוד לפני שהוא ביקש. לפני שהוא יודע שהוא צריך את הצורך לנתח בעבורו ולהגיש לו את זה. והתחלנו בעצם מתובנה בסיסית, שראינו שיש לנו המון שירותים ללקוח, והלקוח לא יודע ולא מנצל את הכל. יש לו דברים שמגיעים לו, דברים שהוא לא יודע עליהם, ואנחנו שומרים אותם בעצם במובן מסוים אצלנו. ואנחנו בעצם חשבנו שאת שלנו עשינו, כי בסך הכל שלחנו חוברות ודיברנו מידע וכתבנו את הכל באתר, אבל בעצם שהתבוננו פנימה ראינו שיותר הראינו את עצמנו ופחות ראינו את הלקוח. ובעצם מבחינתנו היום השקנו את כללית לידיעתך כי היא מגיעה לך, שזה אומר היום אתה הלקוח לא צריך לרוץ אחרי המידע. ולקחנו תחומים שהם לא סקסים. לקחנו אונקולוגיה, לקחנו קרדיולוגיה, לקחנו זקנה, לקחנו את אותם תחומים שאתה לא רץ ומפרסם אותם בכל רם, אלא בשקט בשקט, והיום הלקוח לא צריך לרוץ אחרי השירות, אלא השירות רץ אחריו. הכשרנו צוותים, עובדים סוציאליים, למעלה מ10 מיליון שקל השקענו בפרויקט הזה. כדי להגיע, לקחנו מספר סיגמנטים, עדיין לא בכל, לקחנו 6-7 סיגמנטים, ואנחנו דוחפים את המידע ללקוח שהוא צריך ושמתאים לו. וטיפלנו באמת באותם הרבדים, אמון, דיאלוג והעצמה, כאשר חשפנו ללקוחות את כל המידע שהם צריכים, את כל השימושים, את כל הזכויות שלהם, כאשר קרו בחשבון שאני יכול לדעת בדיוק את ההבחנה של הלקוח, ואז אני יודע ליצור איתו כמובן את הקשר. יצרנו מערכת של דיאלוג דו-כיווני, שאנחנו מקשיבים, מנהלים דו-שיח, ובעצם נותנים מענה ללקוח. ולקחנו את זה עוד צעד אחד קדימה. אנחנו היום יוזמים את המידע ללקוח, נותנים לו את המכלול, את כל מכלול המידע שהוא צריך בעבורו. זאת אומרת שיצרנו מציאות חדשה עבור לקוחותינו, אבל יותר מזה, יצרנו מציאות חדשה עבורנו. אנחנו כנותני שירות שינינו את הקסטה. והרווח האמיתי שלנו הוא לקוחות בריאים ומרוצים, כאשר המהלך הזה נולד מתוך ראייה אמיתית של צורכי הלקוח. ולכן זה הפך את הדבר הזה לאותנטי, לאמיתי, ואנחנו מקבלים משוב מהלקוחות בצורה של המון מכתבים, המון מידע, שבו אנחנו מבינים שזה בעצם הכיוון הנכון. ולסיום, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעשות. האזרח הגדול מצפה מאיתנו לאותנטיות שיווקית, לתת לו את מה שהוא מגיע, את מה שהוא צריך, ולא מה שאנחנו חושבים. עופר כאינגלה, אני סליחה, אני מילה מלב אליו, אני רק רציתי להגיד, אולי מספיק כבר עם כל השירותים הדיגיטליים האלה, כללית אונליין. בואו נדבר מלב אליו, קשר אישי, ואני מזמינה אתכם, אם אתם רוצים, תיכנסו לשמייסבוק שלי, יש שם תה ועוגיות וקשר אישי. בסדר, עופר כה, אל תכעס עליי. אני פשוט מחאה אישית, דיברת על מחאה, גם לי יש מחאה. תודה רבה לכם מלב אליו. תודה רבה שאני לא אפול פה. תודה. אתם מוזמנים לסלון שלי אחר כך.